שקללו אותך, אז יותר קל לך לברך. אבל בחוויה שלך, גם יותר קל לך לקלל. זאת אומרת, אתה לא... אני חושב גם שאם אתה באהבה שהיא ממש... מוחלטת. מוחלטת, אז אתה גם לא פוחד להיפגע. נכון, אבל אם אתה לא פוחד... כשאתה עושה משהו מתוך אהבה... מוחלטת. מוחלטת. אבל מוחלטת... מוחלטת מראשו ללא תנאים בשום צורה שלי. מה זה אהבה מוחלטת? ללא שום שנאה. אתה גם לא רוצה שום דבר בראש. נכון, נכון. אם אתה עכשיו הולך לבחורה, אוקיי. למה קשה לו להתחיל איתה? בגלל שהוא יודע שהוא כבר רואה אותה, כבר בורא. כי הוא רוצה שהיא תאהב אותו בצורה מסוימת. לא, היא נראה טוב, בא לי עליה, בא לי סקס. אז כבר הוא רוצה משהו לעצמו, הוא יודע שהוא עושה משהו לא בסדר, הוא איש עסקים. הוא מתחיל כבר ממקום לא טוב, לא ממקום. כי זה עם תנאים, מה? אבל אם אתה מתחיל בלי תנאים, מה זה בלי תנאים? בהתאם לזרימה שעכשיו קורה, אין בינינו שום דבר, אנחנו בחברותה. ובהתאם למה שיקרה, אנחנו יכולים... אתה אומר בצורה פחות מוגדרת, אתה אומר בצורה פחות... אבל עדיין אתה בא פונה לי... זה לא בלי שם... כן, זה לא שום מה, מה זאת אומרת? הוא מתכוון להגיד עם פחות תנאים, זה לא בלי שום תנאים. בלי שום תנאים פירושו, גם אם מישהו שופך לך דלי על הראש, בא לך לצאת היום. בלי שום תנאים, נכון? גם אם אתה רואה את האישה הכי מכוערת בעולם, הכי פסיכית בעולם, רודפת אחריכם עסקים, עלתה ועל ריח אין מה להתווכח. יש, אני אגיד לך, אז הנה אנחנו מתווכחים, אין על מה להתווכח, רגע, אין על מה להתווכח. ואני אראה לך שאין, אבל אני מתווכח איתך. שיש לך, הוא בדיוק כמו אין. שמה, שמה? שיש, אתה אומר שיש על מה להתווכח. אבל אני אומר לך על מה אני מתווכח. על מה אתה מתווכח? אני מתווכח על זה שאם יש לך טעם וריח זה לא בלי תנאים. אם יש לי טעם וריח פירושו, בתנאי שזה מתאים לטעם ולריח שאני רוצה. בגלל זה אני אומר, שאין על מה להתווכח. כל אחד... נכון, אבל, נכון, נכון, נכון. אבל אם יש לי... אבל, כשאני אוכל... כדי לדעת מי אתה, לגלות מי אתה. אבל כשאני הולך למסעדה, אז אם אין לי חוש טעם, אז הכל טעים לי. אבל אם יש לי חוש טעם, אז אף אחד לא יכול להתווכח איתי כי על טעם ורק שמה להתווכח. אבל אני לא אוהב את כל האוכל בלי תנאים, כי יש אוכל שאני אוהב אותו עם תנאים. אני משער שכל מי שנמצא פה, או מישהו שנמצא בדרך רוחנית, נמצא בדרך רוחנית, בגלל שהוא לא מצא את עצמו באיזושהי צורה. באיזשהו מקום... גם מי שנמצא בכל דרך, זה אומר שהוא לא מצא את עצמו בשאר הדרכים. בוודאי. גם מי שנמצא בדרך גשמית, הוא לא מצא את עצמו בדרך רוחנית. לא בכך. יכול להיות שהדרך הגשמית שלך והדרך הרוחנית שלך, זאת אומרת, תהיה רוחנית גם בגשמית. זה לא סופר. אוקיי, אוקיי. אז מה אתה בא לומר בזה? מה אתה בא לומר בזה? אני אומר שמי שנמצא פה, באופן כללי גם כל מטרת החיפוש, זה פשוט לדעת מי אתה. אבל לא מתוך הגדרה, אלא לדעת מי אתה מתוך חוסר הגדרה. זאת אומרת, מי אתה, לא שאתה בחרת להיות כזה, אלא מי שנולדת ככה, הנשמה שלך נולדת. אחד אוהב מר, השני אוהב מתוק, אחד יכול לאכול כמות יותר ממה שלא אוכל, השני פחות. אתה רוצה לדעת מי אתה? מי שאתה היום? מה הוכחה? אם יש לי זרע, ואני רוצה לדעת מה יש בזרע, אז אני זורע, ורוצה עץ תפוזים, אז מה זה הזרע? עץ תפוזים, אתה אומר, לא, הוא זרע או עץ תפוזים? נכון, אבל לפעמים אתה מרגיש... הוא אומר, אני רוצה לחזור להיות זרע, לא, אני עץ תפוזים. אתה צודק בזה, אני לא אומר שלא, זה בגלל הוכחה שמי שאתה הגיע להיות פה. כן, כן, אבל העניין הוא שאנשים נמצאים בדרך הרוחנית, כי הם מרגישים שהם לא מיצו את הפוטנציאל שלהם. מרגישים שמשהו חסר להם. משהו בהם לא יוצא. מה לא יוצא? כן, אבל גם בדרך הרוחנית אותו דבר. נו, רגע, אל תעבור נושא. גם שאני אמצא עבודה הזאת. אני רוצה לך, אמרתו את זה קודם, אתה לא היית פה. אמרתי את זה קודם. טוב, גם כשאתה הולך לשתות, זה אומר שאתה לא מוזיל לך. אוקיי. לא משנה, לא, בוא לא נעבור נושא, אני רוצה להמשיך עם האהבה. עוד אהבה מספר אחד. טוב, עכשיו. אז בואו נלך ככה, יש... לא משנה, אני חוזר לנושא הראשון. יש אהבה, שני סוגים של אהבה. יש אהבה מוגדרת, אהבה לא מוגדרת. אהבה לא מוגדרת, למה קוראים לה אהבה? בגלל השעמום. אפשר לקרוא לה שנאה לא מוגדרת. זה אותו דבר. בעיקרון זה או שאתה מרגיש הכל כלפי הכל, אז לא אכפת לך אם יורקים עליך, ולא אכפת לך אם מברכים אותך, אבל אז מבחינתך אבל זה לא משנה אם אתה יורק או מברך. עכשיו אני אסביר עוד משהו. כשאתה מחמיא למישהו, אתה בעצם איך אתה יודע אם זה טוב לו או לא, אתה בסך הכל עושה השלכה על עצמך. אתה אומר, אם אני הייתי שם והייתי שומע את זה, זה היה לי טוב. אבל אם אתה חרש, איזה מוזיקה תשים לשני? מי עוד יודע? אתה לא יודע איזה מוזיקה. כל מוזיקה ששמים לי זה אותו דבר, אז איך אני יכול לבחור מוזיקה למישהו אחר? מה אני בעצם בא לומר? שאם אתה כאה חושים רגשית,
אם אתה באמת לא חווה הבדל בברכה לקלה, אתה גם כן לא יכול לברך מישהו ולהביע כלפיו אהבה. ביחס אליך, אתה עושה את זה מתוך זרימה, מתוך הרמוניה, מה שאתה רוצה. אבל זה לא קשור לאהבה. כי מבחינתך גם שיא השנאה זה אהבה, כי אתה אוהב את הכל ללא תנאים. עכשיו, יש שם סוג של אהבה, שהוא אהבה של תנאים. מה זה אהבה של תנאים? אהבה של תנאים פירושו, את זה אני אוהב, את זה אני לא אוהב, פירושו, זה טוב, זה רע. עכשיו, בתוך אהבה עם תנאים, אתה מפחד להיפגע. כי אם יש טוב ורע, זאת אומרת שאתה לא רוצה שיקרה לך רע. ולכן, אי אפשר לאהוב אהבה מוגדרת בלי לפחד להיפגע. עכשיו, למה גבר מפחד להתחיל עם בחורה? שההגדרות שלך אינו ינסו. יתפקו את עצמך, יתפקו לך. עכשיו, נכון. עכשיו, למה גבר מפחד להתחיל עם בחורה? כי הוא אוהב אותה עם תנאים. אם הוא היה אוהב אותה בלי שום תנאים, בין לו שום ציפיות ממנה. אז אם אין לי שום ציפיות, נכון? ולכן... זה מה זה אהבה? כמו שהלכת שלי לכלום. מה זה אהבה? יפה אמרת. תכף נדבר על זה. זה דיברנו אתמול. מה זו אהבה? כן. באמת? באמת. תגיד לי במשפט אחד. לא יודע. תגיד לי במשפט הכי טוב. סבבה, גבעת. אוקיי. אהבה זה תיאור של משהו של אהבה זה מילה שאנחנו מתארים באמצעותה תחושה שכולנו חושבים ומה אנחנו מדברים. זה הכל. מה? אהבה זה מילה שכשאנחנו אומרים אותה, אז כל אחד חושב שהוא יודע למה מדובר. אני לא יודע מה מדובר. כל אחד חושב שהוא מבין. לא, לא משנה, רגע, תן לי, תן לי. נשפע אליך, אני נכנסתי לזה, אבל לא הבנתי עליו מה זה. זה היה לי כמו נרקומן שזכוק לסר. אתה יודע מה זה שנאה? אה? אתה יודע מה זה שנאה? כן. אז אתה גם יודע מה זה אהבה. טוב, בוא נתקדם, בוא נתקדם, תקשיב. אם בן אדם אוהב בלי שום תנאים מישהי, מה זה אומר בלי שום תנאים? מבחינתו, גם אם היא תעשה לו את הכי רע, הוא אוהב אותה. אז מה זה אומר שהוא אוהב אותה? אז את מי הוא לא אוהב? לא יודע. דיינו, אין דבר כזה, אהבה ללא תנאים. אבל למי שאוהב אותה ללא תנאים, אז הוא גם לא מפחד להתחיל איתה. כי מה היא יכולה לעשות? לקלל אותי? אני אוהב אותה בכל מקרה. אני לא אוהב אותה בכל מקרה. אבל מצד שני, גם למה שהוא התחיל איתה? אם אני אוהב אותה ללא תנאים, אז אני גם אוהב אותה כשהיא לא איתי. טוב. אז למה אני צריך להיות איתה? שלא לפחד לבנה, יש לי להשתמש. אני אוהב אותך שאת שם, בלי תנאי. אתה לא עושה את חוקי. רגע, אבל יש, רגע, לא, אבל תן לי רק להגיד את ההיפוך, אבל תן לי רק להגיד את ההיפוך. תן לי להגיד את ההיפוך, רגע, תגיד. אבל מה זה נקרא אהבה עם תנאים? שהוא מתחיל עם הבחורה, כי הוא רוצה שהיא תאהב אותו. למה הוא מתחיל איתה? כי הוא רוצה שהיא תאהב אותו. אז ברור שהוא יפחד שהיא תדחה אותו, כי הוא רוצה שהיא תתחיל, שהיא תאהב אותו. כל הרעיון של להתחיל עם מישהי, פירושו לצפות ממנה לקבל משהו בתמורה למה שאתה עשית. אתה אומר לה מחמאה, ואתה מצפה למשהו. אם אתה לא מצפה לשום, אתה אומר לה בואי נצא לבית קפה, אתה מצפה שיהיה לך נחמד איתה. אז אתה מפחד שיהיה לך לא נחמד איתה. נכון. כי אם אתה לא מצפה לשום דבר, אז יש מה לפנות היה. מה יחדים שלא קשורים בבחורה? הכיר, הכיר, אתה לא מצפה ממנו לכלום, אתה לא פונה, הוא לא פוגע בך. אבל תחשור על זה שזה כמו איזה שני כלבים שמריחים אחד את השני ומרחלחים. אבל יש להם ציפייה, אבל יש להם... תקשיב, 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 תקשיב. תקשיב שנייה, תקשיב. יש שתי דרכים להסתכל על מה שאתה עצמך עושה, או על מה שמישהו אחר עושה. דרך אחת להסתכל על זה כמו רובוט. יש מים, כמו שהמים זורמים, ככה אתה פועל. ואם אתה פועל כמו שהמים זורמים, אז זה בכלל לא משנה כל השיחה שלנו, כי בכל מקרה המים לא מחליטים לאיפה הם זורמים, ולכן חבל לדו שיח שלנו. נכון, ואז... עכשיו מה אתה תגיד? כן. אתה לא מחליט. אני מחליט. אתה מחליט. אתה מחליט. אני אגיד לך... אתה מחליט. אתה מחליט. אני לא מחליט, זה מילה. אז אני כן מחליט. הייתי צריך לחשוב לפני זה. אז אני חושב, ואני חושב לפני זה. אתה לא אומר, אתה פשוט שולף. לא, אני חושב. לא, זה רק יותר מהר. לא, אל תגיד לי מה, אתה מחליט לי מה, אני... מאיפה אתה יודע? אני רואה. מאיפה אתה יודע? אתה רואה, אולי אתה לא רואה. אולי אתה רואה לא טוב. מאיפה אתה יודע? אני מסכים איתך שלפי מה שאתה רואה, אני לא מחליט. לפי מה שאני רואה, אני כן מחליט. לפי מה שאני רואה, גם אתה מחליט, רק אתה לא רואה שאתה מחליט. סבבה.